שלום. חשבתם על זה אולי שהממסד קצת יותר מדי חודר לחיינו הפרטיים? ארגון משפחה חדשה בא לשדר משהו אחר, רענן יותר. מבקש להחזיר את הפרטיות שלנו אל המשפחה. מדוע אנחנו צריכים להינשא בדרכים רשמיות ופורמליות ולשאת חן בעיני הממסד כדי שהוא יסכים לעשות לנו חתונה מאושרת? בואו נעשה אותה מאושרת בעצמנו. אם נתקעתם ואין לכם אפשרות להתחתן במדינת ישראל, כאן אנחנו נמצאים בשבילכם. ארגון משפחה חדשה המציא את רעיון תעודות הזוגיות, הוא מנפיק אותן, והוא מקנה לכם זכויות שוות לבני זוג נשואים. אם פשוט אינכם סובלים את הרעיון של נישואים רשמיים, גם אז אתם יכולים לבוא ולהנפיק תעודות זוג. ואם אתם סתם אנשים ליברליים ולא עסוקים בלהיתקע או לא לסבול, אלא רוצים להסביר את היחסים שלכם כבני זוג באמצעות התצהיר או תעודת הזוגיות, גם אז תוכלו להנפיק תעודת זוגיות. במילים אחרות, כולם ללא יוצא מן הכלל, רשאים, זכאים, יכולים לבוא ולהנפיק תעודת זוגיות. אין בכוונותינו לחקור אתכם, לבדוק בציציותיכם, איך אתם מנהלים את חייכם, כמה זמן אינכם מנהלים את חייכם, מה טיבם של היחסים שביניכם. אנחנו כאן על מנת לאשר את מה שאתם מצהירים, על היותכם שותפים, שותפים לדרך, שותפים לחיים, שותפים תחת קורת גג אחת. במעמד זה אתם זכאים לכל הזכויות הכלכליות של זוג נשוי. תוכלו להצהיר על שותפותכם בפני המוסד לביטוח לאומי. תוכלו להצהיר בפני שלטונות המס, ליהנות מזכויות וגם חובות כלכליות של בני זוג. תוכלו לשאת בכבוד הבאת ילדים לעולם, לחנות, להעניק להם את שמכם, לרשום אותם למוסדות החינוך כהוריהם המשותפים. כל הדברים הללו באמצעות תעודת הזוגיות יסללו את דרככם מבלי שתצטרכו לתת יותר מדי פרטים אינטימיים. ובכן, מה אנחנו מציעים? אנחנו מציעים לכולם, ומציעים במיוחד לאלה שלא יכולים להינשא בשום הסדר במדינת ישראל, ולעיתים גם לא בחו"ל, לבוא לכאן ולהנפיק תעודת זוגיות. בואו אלינו, הצהירו שאינכם בני זוג, חיים יחד ומנהלים משק בית משותף. אנחנו כעורכי הדין שלכם נחתום על אימות תצהירכם וננפיק לכם במקום את תעודת הזוגיות. תעודת הזוגיות שנראית כך, בין אימכם בני זוג ממינים שונים ובין אימכם בני זוג מאותו המין, אנחנו כאן בשבילכם להנפיק לכם את התעודה שתסלול את דרככם. תעודת הזוגיות גם סוללת בעצמה את דרכה בארץ ובעולם והפכה ללהיט משגר. פנו אלינו עוד היום לארגון משפחה חדשה ואנחנו נשמח לשרת אתכם בכל עת.